הגיוס הראשון היה בערך 30 חיילים. מספר מועט, כשאני מסתכל היום על הגדוד, זה נראה כמו איזה חלום. אף אחד לא האמין שהגדוד הגיע לכאלה ממדים אז. אנשים נתנו לזה שנה, שנתיים, כולם אמרו, העסק לא יחזיק מעמד, וגם גם בצבא עצמו גם, אמרו לנסה. אנחנו תחילת התקפה על יעדים 1 ו-2, רשאים התקפה עד הסוף, רשאים 1 ו-2 לאשר. אני חושב שהדבר המיוחד, אני מסתכל בפרספקטיבה של עשור, זה היכולת לעבור לפלוגה ושלוש פלוגות וגדוד, עוד גדוד מילואים בעשור. זה משהו שהוא מאוד מאוד ייחודי, והוא מושא להערצה לא רק לנו כמפקדים בגדוד ובצבא, אלא בכלל לחברה הישראלית. ואם באמת נשאלת השאלה למה אולי בחר המטכ"ל והאלופים לבוא לראות את התרגיל הזה, לא יודע, יכול להיות שהם אולי רצו לראות מה זה באמת גדוד עם רוח אמיתית. ואם שמתם לב עכשיו בשטח כינוס פה, אנחנו בדיוק עכשיו נמצא כמה מלא מחדש. פשוט מדהים לראות איך אנשים, אחרי תרגיל כל כך קשה, אחרי לילה לבן, אחרי זה שהם לא אכלו ולא שתו כמעט כל היום, מגיעים לכאן ומתחילים לרקוד ולשמוח, אין דברים כאלה. אז תתחילו, אשרי יושבי ביתך, עוד יאולו חסל, אשרם שככה, לא אשרם שתגנאי לו. נו, תראה דוד, אבל דבר מתדבר, אני חייב לומר מראייה של 10 שנים קדימה, אם אנחנו מוצאים היום את בוגרי נצח יהודה, יש לנו שעצרנית ואומרת לי, בנות ממשפחות טובות רוצות דווקא בחור שעשה הצבא, שהוא יודע משהו, הוא ניצל את זמנו, הוא עשה, בנה את האישיות שלו, ודווקא חתן כזה הם רוצים. הדבר הזה אולי היום לא מתבטא בשטח, בציבור, בגדול, אבל זה כבר קיים. הבייבי זה עדיין בשלב של בייבי, אבל אולי, אבל הילד הזה גדל וגדל. הגעה מהבית, האמונה, העובדה שהחבר'ה האלה הם באו מישיבות, למרות שחלקם עזבו בשלב כזה או אחר את הישיבה, אבל התשתית החינוכית, הבסיסית, האידיאולוגית, הערכית, הם באים איתם מהבית. לא יודע, 900, 900, 900. השם, שהכל ברוך הזה, את הגדוד הזה, לעלות מעלה, בעזרת השם, בכוח, ברוח, בניצחון, בכל המלחמות, בעזרת השם. אמן. אני יכול להגיד שבהתחלה כשהגעתי קצת חששתי איך אני אסתדר פה עם חיילים, חרדים, אומנם אני בא עם בית דתי, אבל לא יצא לי להכיר את הציבור החרדי לעומק. אבל זכיתי, ככל שקדמתי פה עם הזמן, לראות שמדובר פה לא רק בחיילים קרביים שמשקיעים בחירוף נפש על הגנת העם והארץ, אלא אנשים שכנגד כל הסיכויים, כנגד כל העדה או המגזר שממנו מגיעים, שלא כל כך מסכים עם הדרך שבה כן להתגייס וכן לבוא ולהילחם בצורה הכי טובה, בחירוף נפש ומאומץ לב, עם מידות כל כך טובות וערכיות מעבר לפן המקצועי והפיזי, זה פשוט מדהים, ואני באופן אישי מאוד מאוד שמח על הזכות שניתנה לי להיות חלק מהגדוד המדהים הזה. One thing I always make sure to tell my friends when I go back to yeshiva, that there's people outside either in the freezing cold or the boiling heat who are suffering in order for them to learn. התגייסתי לנחל החרדי כי רק קשה לי בישיבה, אבל באמת הצבא פתח לי הרבה דברים שלא ראיתי בחיים, הרבה, אם זה מבחינת חברה, מבחינת הכל, אני לא יכול לפרט עכשיו, אני אקח את כל הסרט. והיום אני מבסוט, ממש נהנה בגדוד. אני
זה בלתי ניתן, זה בלתי ניתן, אני ניתן להסביר את זה. אתה יודע שבחופה האמא מתחילה לדמוע. מח"טים, מג"דים, קצינים, מפקדים, חיילים, ערב טוב לכולכם. נדמה לי שאפשר להרגיש כאן את החשמל באירוע המיוחד הזה, ואפשר גם להרגיש שיושבת כאן משפחה שלמה, משפחת נצח יהודה. אנחנו רוצים פה להודות לכל אחד שתרם ועשה, ואנחנו מתפללים, כשם שזכינו כבר לראות את הגדוד במלואו עם ארבע פלוגות לוחמות, שאנחנו נזכה בקרוב לראות גם כן את גדוד המילואים שכעת מתרקם, ואת החטיבה שתבוא, ואנחנו מתפללים גם לראות את האוגדה. אני מקבל בברכה את סגן שר הביטחון, האלוף במילואים, מתן וילנאי. החיבור הזה לארץ, האחדות שלנו ביחד, ההבנה העמוקה שלכם מה אתם עושים שם. אין לי ספק כי השתלבותם של חיילי גדוד הנח"ל החרדי במסכת העשייה של צה"ל במשימות ובמבצעים השונים היא הוכחה לכולנו כי לנוער הזה יכולת לתרום ולהיות שותף אמיתי למאמץ הלאומי שבחזיתו עומד צה"ל. ותומכים כל הערכתנו ותודתנו לרבני עמותת נצח יהודה. אנחנו הצבא היהודי הלוחם היחידי בעולם. ואין לעם היהודי בציון שום דבר אחר חוץ מכך. אתם חלק נכתב בעניין הזה, חלק ייחודי ומיוחד, יישר כוח לגילי לוחם. So far? מצוין. אנחנו רואים פה עבודה יפה, גם בשיתוף פעולה בתוך המחלקות וגם של החיילים בקצה, כל אחד עושה את העבודה שלו לצד הטוב ביותר. ולנו גדוד 97 נצח יהודה בסדיר, שבעזרת השם בעשור הבא נמשיך להיות גדוד חזק, הן ברוחו והן בכוחו. גדוד שמהווה דוגמה ומופת ליחידה צבאית שמגינה על עם ישראל, בארץ ישראל, על פי תורת ישראל. וגם לנו כתוב כי השם הולך עמכם להילחם לכם אויביכם ולהושיע אתכם. לראות פה את הגדוד, לשמוע את הקולות, זה היה חלום, 10 שנים, אני עומד כאן, ומתרגש. על התרגיל הגדודי שבו צפה המטכ"ל, אלוף פיקוד מרכז, תחצר, ואיך תחצר אומר לי היום, יהודה, עשיתם את זה. לדעת כמה אתם השקעתם מהמג"ד עד אחרון הלוחמים, כמה כל אחד נתן כדי שהתרגיל יצליח, להוכיח שאתם טובים, ואתם יותר טובים מאחרים, להביא את הרוח והאמונה של הציבור החרדי לגבעות, לערים ולצה"ל. אני מרים לו את הראש, אתה מוציא לו את הקסדה בזהירות. קדימה. בצורת בננה. בדיוק. מה עוד? מה עוד? כיפה, כיפה. כיפה, בן אדם פצוע וצועק כיפה. יפה. נצח יהודה. סבבה. יאללה. עכשיו חסים אותו שלא יקרה. תביא לנו הרבה כבוד, הרבה גאווה. הרב שבץ, הרב בר חיים, הרב פוקס, הרב בלוך, הרב אלמליח, הרב...